כה תאמרו לי יוסף אנא שא פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך ויב כי יוסף בדברם אליו אמר הקדוש ברוך הוא אתם אמרתם בלשון אנא עתיד כהן גדול להיכנס בקודשי הקודשים ומלמד סנגוריה על בניכם בלשון הזה אנה השם כפר נא לעמך וכולי ונראה לי לפרש את הסמיכות והשייכות של הכהן הגדול בעתיד <coughs> לוידוי והחרטה וההכנעה של האחים אחי יוסף מדוע נסמכו כמו שמביא הילקוט פרשת ויחי אתם אמרתם בלשון אנא ועתיד הקדוש ועתיד הכהן הגדול ללמד סנגוריה על בניכם באותה לשון אנא השם כל מעשי האבות והשבטים כל הישגיהם והתלבטותם והתרוממותם למעלות ומדרגות הנישאות ביותר שימשו ומשמשים סמל ודוגמה לדורות הבאים וכאן בווידוים של האחים לפני יוסף ניתנת לנו דוגמה ותמונה ממהותה של התשובה וכוח התשובה מלווה את עם ישראל בכל הדורות <coughs> כל אנה ואנה שהאחים הביעו בהכנעה ברגש של כלימה היה זה כהלמות פטיש כל מהלומה ירדה וחדרה ריככה וזיככה את כל פינות נפשם הביזיון ששפכו על ראשם מתוך הכרה והרגשת החטא מול פני יוסף שימשו גורמים מצרפים ומזככים את עמקי הנפש. נתבונן אלה שבטי יה, גיבורים ברוחם, הריות במעלותיהם ובדרגותיהם הם שיכלו לשתף את הקדוש ברוך הוא במעשה המכירה עומדים עתה עלובים ושכוחים דווקא לעפר נפשם בבושה וכלימה לפני יוסף אחיהם הקטן הם הם שהניחו את היסוד לכוח ההכנעה וכישרון הווידוי לעם ישראל לכל הדורות. הם חרטו בתוך תוכה של נשמת ישראל את מידת הבושה, אחת המידות הנעלות המאפיינות את מהותה של הנשמה הישראלית. זאת אומרת, גדולי עולם אלה, שכל העם היהודי יוצא מהם, אבות האומה שלדעתם לא טעו בפסיקתם שצריכים להרוג בתחילה את אחיהם ואחר כך למכור אותו ושיתפו את הקדוש ברוך הוא ופתאום טופחת האמת על פניהם בשתי מילים אני יוסף. זהו ואז הכל מתברר והם באים ואומרו לו מפחדם שלא יתנקם בהם אנא סע נא לפשע אחיך מחטאתם כי רעה גמלוך הם אמרו את זה כל כך בשברון לב כל כך שוחים, כל כך דבויים וסחופים עד ש... יוסף בכה, ויבק יוסף בדברם אליו, כי הוא מכיר אותם ענקים, ענקי הרוח, הוא יודע את מעלתם של השבטים, הוא מבין שהם טעו בדין, והוא רואה כרגע באיזה מצב של וידוי הם נמצאים, הוא בכה, לא החזיק מעמד. אבל הם במעשיהם גרמו שהמידה הזאת של הווידוי החרטה והבושה יונחלו לכל עם ישראל הם הניחו את היסוד לכוח ההכנעה וכישרון הווידוי לעם ישראל לכל הדורות הם חרטו בתוך תוכה של נשמת ישראל את מידת הבושה זו אחת המידות הנעלות המאפיינות את מהותה של הנשמה הישראלית. כאן לפנינו דוגמה ראשונה, איך צריך אדם, אפילו הגיבור והנעלה ביותר, אפילו גדול דור, אפילו, גדולי דור, אפילו ואפילו, מי שלא תמצאו יותר קטן מהם, אפילו לחגור עוז וגבורה, להודות, להיקלם ולהתבייש מפני העוונות והחטאים שחטא, ולומר בדמעות שליש לפני יוצרו: אנא, סע חטאתי, עויתי, פשעתי ופעמיים חזרו האחים לתוודות ולהיכנע אנא וקיבלו עליהם מתוך הכנעה הכרה ואהבה את ייסורי הביזיון בעולם הזה בכדי שלא יצטרכו להיות מבוזים ונזופים לעולם הבא אוי רחמנו לצלן לעומת מה שאנחנו לומדים כעת על מעלתם של השבטים שברגע שהתבררה להם האמת אוי אוי מיד הם עשו תשובה מיד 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 אני מכניס מה אני אעשה זה צורך השעה אתמול הייתי בחיפה בהרצאה הודיעוני מראש שאנשי ש"ס מישיבתו של שי פרי תלמידו של רובי קורעים מודעות ומצלצלים לאנשים ומונעים מהם מלגשת להרצאה בטענות שגדולי הדור כולם פסקו שאסור לשמוע את הרב אמנון יצחק אז כולכם חוטאים עכשיו ברוך השם ושאלו מי זה גדולי הדור התברר שהכוונה לרובי רובי אמר שלא לשמוע אותו מי שלא יודע מי זה רובי זה מי שהיה נקרא פעם הרב ראובן אלבז והשמענו שם הקלטות בתוך ההרצאה שמישהו צלצל לשאול, יש לו תשעה בחורים שרוצה להבין את הארצה, והוא שמע שלא להביא. שהרב שי פרי, לשעבר, אומר שלא להביא. נו, אז הוא הקליט אותו, והשמענו את זה שם, לא יאומן כי יסופר. בושה וחרפה שאין כדוגמתה. מי ששומע את השיחה, ישמע את השיחה מאתמול. בחיפה ישמע את שתי הקלטות ויבין בדיוק מי האנשים האלה. לפני דקות ספורות קיבלתי שיחה מאחד מארגני ההרצאה שצלצלו אליו שני מסיעי ילדיו לתלמודי תורה. אחד הוא אומר שהוא קיבל שיחה ממורנו ורבנו שם זה רק מרנן ורבנן אין פחות מורנו ורבנו ציווה עליו לא להיות איתו קשר כלל שזה אומר שממחר הוא לא לוקח את הילדה שלו ללימודים ואחרי זה הוא קיבל עוד שיחה מעוד אחד שהוא תלמיד של אחד הרבנים שם וגם הוא אמר לו מעתה אני מצווה על נתק גמור ממך לכן אני לא לוקח יותר את הילד שלך. זאת אומרת, ממחר תחפש לך מי שיקח את ילדיך. שמעתם? במקום שיעשו תשובה על מעשיהם הרעים, על עקירת התורה, על הארור שהתורה מעררת אותם, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, וענו כל העם אמן. וגם עוברים במעי אימן מקללים אותם והם במקום לעשות תשובה ממשיכים בכוח הזרוע למנוע מאנשים, מילדים חפים מפשע ללמוד תורה שלא יגדלו לתורה אנחנו מוותרים עליהם מוותרים לא צריך ילדים של כאלה שרוצים לארגן הרצאה של דברי תורה ומה החוצפה יש שם איזה משגיחון שהוא בישיבה של הפרי הזה פרי הבאושים הזה ושם הוא אומר בשביל מה אתה הולך עם התשעה לשמוע את אמנון יצחק בוא תשמע את הרב שלנו בתשע וחצי הוא ייתן שיחה, הוא אומר כן אבל הוא רוצה החברה האלה רוצים דווקא אותו כי הם יודעים שהוא יודע לשכנע וכולי. לא, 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 תבוא לפה, תראה שלנו גם משכנע מאוד. הוא אומר, לא רוצים. כבר יודעים בדיוק מי זה פרי, ורוצים ללכת, תגיד לי אם אפשר ללכת או לא. לא, אבל תגיד לי מה אומר שי פרי. בהתחלה הוא אמר שהוא מדבר בשמו, אחר כך הוא אמר שהוא ישאל אותו ויחזור. הוא ביקש שידבר איתו שי פרי בעצמו. וההוא הבין כנראה שמקליטים אותם אז הם התחילו לשנות גרסה והתחילו לזייף ואמר אני לא אמרתי לך בשם שי פרי קודם דברי שקר ובלע לא יאומן לשמוע דברים כאלה לא יאומן כי יסופר והיום זה בא כמו תמיד כמו שעשו בבחירות מי שיצביע לכוח להשפיע יסולק בניו יסולקו פרנסתו תיגדע וככה זה עובד רבויסאי, כנופיה, כנופיה שסניקית שהשתלטה על חייהם של ספרדים. אני ממש מצטער שאי אפשר לעשות גיור מספרדיות להציל אותם מידי הספרדים השתלטנים האלה, אבל זה לא יאומן כי סופר איך אפשר לעשות דברים כאלה. עשו בדין, דעת תורה, לעשות דבר כזה? למנוע מילדים להגיע למוסדות, טוב אתה לא רוצה לתת לו הסעה, תן לו אורכה. תגיד לו מי בעוד שבוע תמצא לך סידור ואז אתה, אנחנו לא רוצים, אתה יודע מה ברוגז, יאללה, אבל ככה, ואמרו לא לדבר איתך לעולם ולנתק קשר, מה עשה? אתם חושבים שיש לי בעיה לגזור עליהם איזה גזירה שהם יסבלו כל ימי חייהם? אתם חושבים שאני לא יכול לעשות להם כמו שהם עושים וגרוע מזה? אבל אני לא שייך לתלמידי בלעם, אני שייך לתלמידי אברהם, להרבות תורה בישראל. עד היום לא מנעתי אנשים אפילו שהרשעים האלה אמרו לא לבוא, לא מנעתי מהם ללכת לשמוע את הטיפשים האלה. מי שרוצה לשמוע טיפשים שילך, לא מנעתי. אבל למנוע? למה אתה מונע? יש אנשים שרוצים לשמוע מה זה עניינך? לא! הוא מבטל על הנשמות האלה. הוא החליט שהקדוש הוא כמו בנט, או בנט, כמו שאמר הרב שלום כהן, גם הוא משנה שמות, לא רק אני, בנט. כמו בנט שהוא אמר 1,800 תלמידים מספיק לקדוש ברוך הוא לא צריך יותר מי צריך יותר? כל השאר יגויסו גם הם אומרים מי שלא שייך לי ורק לי שלא יחזור בתשובה שלא יתקיים מה פתאום? מה פתאום? עוקרי תורה מחר אני אשמיע בחשיפה פה בשעה שמונה בערב, תהיה פה דרשה, ואני אחשוף פה כמה דברים על השקרנים שנקראים מורנו ורבנו, וגדולי ישראל האלה שהם מצדדים בהם, מה בעצם הם סוברים? מה יש להם בבטן? חוץ מקנאה ושנאה ותו לא. מחר זה יהיה הפתעה גדולה. קטנה, לא גדולה, קטנה, יש עוד הפתעות גדולות. אבל זה ככה אני אומר לכם, תוך כדי שאנחנו מדברים על מעלתם של השבטים גדולי הדור, אני אומר לכם רק כמה דברים שמתהווים כל רגע ממש, התרחשויות שאי אפשר לפסוח עליהם, כי העם צריך להכיר את האנשים הרשעים, וצריכים להתרחק מהם. אלה שמנסים להרחיק יורחקו בעצמם. הדוגמה הזו של האחים נתקבלה ונתפתחה וקיבלה את צורתה מלאה במשימתו של הכהן הגדול מאחיו שהיה מתוודה בכל שנה ביום הקדוש בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל ובלשון אנא בווידוי ובחרטה שלמה. החרטה של האחים הייתה כל כך אמיתית עד שהונצחה לכל הדורות וכמו שאמרו זיכרונם לברכה בילך משה וישוב אל יתר חותנו מכאן אתה למד מי שמקבל על עצמו לעשות מצווה אין אותה מצווה פוסקת מביתו ולכן דוגמת שבטיה דוגמת התשובה והחרטה המלאה לא פסקה ולא תיפסק מבית ישראל עד עולם והיא סלולה וכבושה לדורות הגמרא בסנהדרין מ"ג אומרת כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו כאילו כבדול הקדוש ברוך הוא בשני עולמים ההדגשה ומתוודה עליו משמע שאף שיכול להתחרט על מעשים רעים לכבוש את יצרו ולהטיל על עצמו עינויים עצומים במיעוט תענוגות וריבוי סיגופים אבל חסר אונים הוא להתוודות ולומר בגלוי חטאתי הוא יסכים לעשות גדולות בקום בעשה ואף לשחוט את יצרו בלא תעשה אבל להמיע את המילה חטאתי קשה עליו יותר מקריעת ים סוף לכן הוסיפו חכמים זיכרונם לברכה והדגישו בצורך הווידוי הגלוי באמירת הפה חטאתי. זאת מעלתו של יהודה שהתוודה ואמר צדקה ממני. זאת תשובתו המעולה של ראובן שאחרי שעשה תשובה בסתר ראה שהאחיו עשה בגלוי, עשה אף הוא בגלוי. לכן כל הזובח את יצרו זה לא מספיק. הוא מתוודה עליו כאילו כבדול הקדוש ברוך הוא בשני עולמים. צריך גם את הווידוי, לא מספיק איסורים, עינויים וכל שאר הדברים, אלא צריך וידוי לומר חטאתי. השם צופה ומקווה שהחוטא יתגבר ויתרומם עד התשובה האמיתית באמירת חטאתי. לא כל חטאתי זה תשובה אמיתית. אתם יודעים, השם אומר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. וכשהוא אמר סלחתי כדבריך, הוא ביטל את כל הגזירה לכלות את עם ישראל. אז איך היו דבריו של משה? כאלה שמשכנעים שגזירת הבורא לכלות את ישראל שהם ללא תקנה כי אם קשה עורף השכנוע הבקשה איך שמשה עשה את זה לא השאיר ולא הותיר לקדוש ברוך הוא ברירה עד שהוא אמר סלחתי כדבריך אבל סלחתי כדבריך, <laughs> זה לא כמו שאדם אומר. אני דיברתי אתמול שיחה ובשיחה אני דיברתי לשון הרעה, בעצם זה מוציא שם רע, ודיברתי על הרב אמנון יצחק, כי הוא אומר שזה לא נכון מה שאני אמרתי, וכנראה שטעו אותי וככה וככה, אז אני ביקשתי מהעוזר שלו אה, סליחה, ואם ככה אנחנו יכולים להמשיך וזה פה ושם, כמובן שהרב שלנו הוא הרב כך וכך, ואנחנו בדרכנו וכולי וכולי. זה נקרא בקשת סליחה? מה זה? זה סיפור המאורעות, מה היה? אבל איפה התשובה? איפה הסליחה? אז על זה נאמר סלחתי כדבריך גם אני שמעתי את בקשתך שמעתי את הסיפור והכל היה נחמד אכן הנתונים שאמרת הם מדויקים רק תשובה לא הייתה היה עוד אחד שגם כן אמר כן הרב אמנון יצחק היה פה ונכון הוא עזר ותמך ותרם ואני לא גירשתי אותו ולא גירשו אותו כמעצמו לפני ועזב ופה ושם וזה אבל את העיקר הוא לא אמר ששמעת שאמרו לידך שאתה גאון הגדול בבית כנסת זה היה ראשון לעשות את רצון מרן וגירשו מפה את האיש ההוא את היהודי ההוא על זה לא ביקשת מחילה שהתקבדת בקלוני שמעת ולא מחית וגם לאחר מכן לא הזכרת מזה מאומה כי אתה לא רוצה לפגוע בדודי אז זה גם לא תשובה מה לעשות ואלה פוסקי הלכות כנראה לא בתחום התשובה אף בלעם הרשע מצא את הטובה הגנוזה הזאת תשמעו אפילו בל, בלעם ידע בלעם בלעם ידע את הפטנט הזה והגביר נפשו, הגביר נפשו להשתמש ברגע אחד בכוח הווידוי ועל ידו הוא נצל, ניצל אותה שעה ממוות. כמו שכתוב ויאמר בלעם אל מלאך השם חטאתי. ופרשו חכמים זיכרונם לברכה שהוא היה ערום ויודע שאין עומד בפני הפורענות אלא תשובה שכל מי שחוטא ואומר חטאתי אין רשות למלאך לגע בו כמו שכתוב במדרש רבה בלק הן אמנם שהרשע הזה השתמש בתחזיז זה של אמירת חטאתי מתוך ערמימות ורשעות כל שכן כשאמירה זו נאמרת מתוך לב שבור בוודאי שאין לך תשובה יותר מעולה מזו הרי כך הציל דוד את עצמו ואת מלכותו כשאמר מיד חטאתי. שאול שהתמהמה פעמיים עד שאמר חטאתי הפסיד. נקרעה מלכותו ממנו. הפסוק אומר לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם. לא ממה שאתם מרובים מכל האומות ולא ממה שאתם עושים מצווה יותר מהם. שהאומות עושים מצוות שלא נצטוו יותר מכם והם מגדילים שמי יותר מכם שנאמר ממזרח שמש עד מבואו גדול שמי בגויים אלא בזכות שאתם ממעטין עצמכם לפניי לפיכך אני אוהב אתכם תנחומא עקב ג' ההגדרה הנפלאה הזאת בהבדל היסודי והמהותי בין הנפש הישראלית לבין האנושות כולה. גם האדם הכללי הגוי יש בו מן הנטיות הטובות, גם הוא עושה כמה וכמה מעשים נכבדים, יש מהם אפילו שמהדרים, מקשטים ומגדילים את המעשים אולי ביותר מישראל אלא שאין בהם באומות מאותו הכוח של ההתמעטות וההתבטלות לפני רצונו יתברך שמו. אותו הכוח של הכרת האלוקות עד כדי התבטלות והכנעה לומר לעת מצוא את המילה חטאתי המורה על אמיתות רגש התשובה שבלב ההתמעטות והרגש העדין והדק הזה חשוב וחביב לפניו יתברך שמו מכל המעשים והמצוות שהאומות עושים לפניו ממזרח שמש עד מבואו אתם שומעים? מיליארדים יכולים לעשות דברים נפלאים וחשובים לפני הבורא אבל אינם כמו חטאתי של יהודי אמיתי פרסה ציון בידיה מגילת איכה אמר רבי לוי משל למלך שהיה לו בן וחטא והיה לוקה אותו עד שאמר חטאתי והיה לוקה אותו עד שאמר חטאתי והשכלתי והיה לוקה אותו עד שפשט עשר אצבעותה והתחיל <laughs> להגיד חטאתי והשכלתי והתחיל לבכות כך הקדוש ברוך הוא מייסר לירושלים עד שפרסה ציון בידיה די די די, די הבנתי הבנתי חטאתי די, די די זה מדרש רבה איכה א' ט' כל שהאדם לא הגיע לקיצה לקצה התכלית הנדרשת שהיא הכנעה ושברון לב האמיתי הרי עודנו לוקה מי שלא עושה תשובה ממש בחרטה גמורה כמו שאומר רבנו יונה בעשרים התנאים לתשובה אם הוא לא עושה כך לא עשה כלום הוא רק מרגיז הוא טועה ומטעה ושלא ילמדו ממנו שכך עושים תשובה אוי ואבוי אחד מאלה שהזכרתי הוא אחד מהמתפללים החשובים לפני השם לא יודע אם תפילותיו מתקבלות אבל בכל אופן הוא מתפלל כמו שצריך אני לא מתפלל ככה והוא מתפלל חבל על הזמן וגם סליחות והכול. אבל מצוות התשובה, אם לא מנקים עוונות, לדבר על אדם שמזכה את הרבים בזלזול, להגיד שהוא טעה והטעה, ועשה ככה וככה וככה, זה לא פשוט. מחר תשמעו בדרשה בשמונה, זה בכלל לא פשוט. בכלל, בכלל, בכלל לא פשוט. גם התשובה הזאת של חטאתי אפילו בבחיה לא תספיק, לא תספיק. אתם יודעים להבדיל, לא להשוות, אבל להבדיל, קצת מושגים. כשדור רעי, אמר עליו הרב שח, ככה אומרים, אני לא יודע אם זה נכון, שמה שעשו כל אגודת ישראל ארבעים שנה הוא עשה בתקופה קצרה, אז זה שבח גדול, לא? שבח גדול. מה המניעים שלו אני יודע, גם אתם אולי יודעים כבר היום, אבל שבח גדול. וכשהוא בא לבקש מחילה <אח> אחרי פטירתו של הרב שך, זכר צדיק ברכה, מהרב קניבסקי, ואמר לו שהוא מבקש מחילה על מה שהוא פגע וביזה וכולי וכולי, אמר לו <אח> כל המעשים הטובים שעשית כל ימי חייך לא שווים דמעה אחת של הרב שך. אתם שומעים? אנשים אין להם מושגים, הם חושבים שעל כל אדם אפשר לדבר מה שרוצים, כי ככה נראה להם שאפשר לדבר. אם השם מחשיב אדם עד כדי כך, שנותן לו זכויות רבות מאוד מאוד, להציל כל כך הרבה יהודים, איך יכולים לעמוד בו סריקי ולפגוע כאילו, מה אתם פוגעים בו? אתם פוגעים בכל הנשמות שהקדוש ברוך הוא שלח אותו להציל יש לכם בכלל מושג מה אתם עושים? שום דבר ולא נודע אף אמירת חטאתי כשהיא נאמרת בשפה רפה ומגומגמת ולא בשפה ברורה שיהיה באמירה זו עדות על שברון ודכדוך הלב עודנו לוקה עד שמוצאים מלב את הקריאה הגדולה ספוגת הכאב והחרטה חטאתי ולא זו בלבד אלא שצריך להוסיף לומר חטאתי ונשכלתי הייתי שחל שיבזה את עצמו שהיה שחל וטיפש וגם בזה עוד טרם נגמרה כביסת נפשו ונשמתו ולכן צריך להגיע למצב של פרסה, ציון בידיה עד כדי פשיטת עשר האצבעות ולומר אנא השם קפר כי חטאתי בזה נראה שקיבל את אדנותו של הקדוש ברוך הוא יתברך שמו בכל ליבו. לסיום כדי להיות נאמן לדברים שאמרתי אני אשמיע לכם את השיחה שקיבלתי ושדיברתי עליה

אשתך לא תצטרך באוטובוס וזה פעם את הילדה, וזה ההפך, אני אקח לך אותך, התחשבתי כאילו. בצהריים קיבלתי טלפון ממנו. הוא אמר לי, קיבלתי הוראה, הקלטתי את זה, כן? קיבלתי הוראה ממורנו ורבנו, ככה ממורנו ורבנו, אמר לנתק כל קשר איתך. אין לי שום דבר איתך, אבל לנתק כל קשר איתך. מי זה אמר, מורנו לא... ורבנו? הוא לא ציין מי. זה יכול להיות גם לימי של הרב של זה יכול להיות זה יכול להיות זה אחד. הייתה לפני חמש דקות של תלמיד של הרב הזכיר אותו בתשובה, אורן ברגי. איך? הוא אמר שעוד תלמיד של הרב בשם אורן ברגי, שהרב אותו בתשובה, הרב שלנו, הרב. והוא אמר לי תמיד שהוא קובל הרב, הרב אמנון. הוא צדיק מת וזה, חשבתי שטרי קורא לו בשמו, לא בשמו, הוא אמר לו שהוא מכבד אותו, אחי כשהוא קורא לו ככה, ובגלל שהוא לוקח את הבת שלי, אז אמרתי לו מה קורה מחר, הוא לי אני לא לוקח את הבת, אני לו בגלל, שעשיתם לנו אתמול, אמרתי לו איזה בלבלה, ואתם את למה לשמוע תורה, למה מהבוקר עשיתם לאנשים שלא ישמעו חשבתי לאנשים וטעפתי עליו, אחיתי לו אנזן, והקלטתי אותו גם אותם. אז זהו, מחר אין לנו לקחת את הילדים מודעתם. הבנתי, אז זה רק לקחת, אבל לא סילקו אותם המוסד. לא, לא, מוסד זה לא קשור, המוסד זה לא קשור לישיבה פה. המוסדות הם לא קשורים אליהם, זה מוסדות של אשכנזים שאין בעצמם כאילו... הבנתי, תשלח לי את ההקלטות, בסדר? זהו. אלה הם הדברים בקצרה מי ילמד משבטי אה שברגע שהתבררה האמת עשו תשובה מעלייתה עד שכהן גדול אומר בלשון שהם אמרו אנא כפר נא וזה צריך להיות בשורשו של כל יהודי וזו המעלה והייחוד של עם ישראל שממעטין עצמם צריך לבדוק כנראה אם כל אלה שיוצאים נגד התורה אם מזרע ישראל הם כידוע שבדור האחרון יהיו הרבה מערב רב ובטח אליהו הנביא יתגלה במהרה ויגלה לנו אני בכל אופן לא אהיה מופתע רבי חנני אומר הגשי אומר עושה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל